קוראים נפלא, א', מעט ריקי זקן. לאלף עם קמץ קוראים א', לאלף עם פתח קוראים א'. קמץ פתח זה נהדר, קוראים אותו הדבר א'. לאלף עם צרה קוראים א', לאלף עם סגול קוראים א'. סגול וצרה זה נהדר, קוראים אותו הדבר א'. לאלף עם חולם מלא קוראים א', לאלף עם חולם חסר קוראים א'. חולם מלא וחולם חסר זה נהדר, קוראים אותו הדבר א'. לאלף עם שורוק קוראים א', לאלף עם קובוץ קוראים א'. שורוק וקובוץ זה נהדר, קוראים אותו הדבר א'. לאלף עם חיריק קוראים אי. אלף קוראים בכל הצלילים, לקרוא אלף כולם יכולים. קוראים נפלא, בית, מעט, ריקי זקן. לבית עם קמץ, קוראים בה. לבית עם פתח, קוראים בה. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, בה. לבית עם צרה, קוראים ב, לבית עם סגול, קוראים ב. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, ב. לבית עם חולם מלא, קוראים בו. לבית עם חולם חסר, קוראים בו. חולם מלא וחולם חסר. זה נהדר, קוראים אותו הדבר, בו. לבית עם שורוק, קוראים בו. לבית עם קובוץ, קוראים בו. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, בו. לבית עם חיריק, קוראים בי. בית, קוראים בכל הצלילים, לקרוא בית, כולם יכולים. קוראים נפלא. ג' מעט ריקי זקן. לג' עם קמץ קוראים ג', לג' עם פתח קוראים ג'. קמץ פתח זה נהדר, קוראים אותו הדבר ג'. לג' עם צרה קוראים ג', לג' עם סגול קוראים ג'. סגול וצרה זה נהדר, קוראים אותו הדבר ג'. לג' עם חולם מלא קוראים ג'. לג' עם חולם חסר קוראים ג'.
חולם מלא וחולם חסר. זה נהדר. קוראים אותו הדבר. גו. לגימל עם שורוק קוראים גו. לגימל עם קובוץ קוראים גו. שורוק וקובוץ, זה נהדר. קוראים אותו הדבר. גו. לגימל עם חיריק קוראים גי. גימל קוראים בכל הצלילים. לקרוא גימל כולם יכולים. קוראים נפלא, ד' מאת ריקי זקן. לד' עם קמץ קוראים ד', לד' עם פתח קוראים ד'. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, ד'. לד' עם צרה קוראים דה, לדלד עם סגול קוראים דה. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, דה. לדלד עם חולה מלא קוראים דו, לדלד עם חולם חסר קוראים דו. חולה מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, דו. לדלד עם שורוק קוראים דו, לדלד עם קובוץ קוראים דו. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, דו. לדלד עם חיריק קוראים די. דלד קוראים בכל הצלילים. לקרוא דלד כולם יכולים. קוראים נפלא, ה, מאת ריקי זקן. לה עם קמץ קוראים א, לה עם פתח קוראים א. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, א. לה עם צרה קוראים אה, לאה עם סגול קוראים אה. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, אה. לאה עם חולם מלא קוראים או, לאה עם חולם חסר קוראים או. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, או. לה עם שורוק קוראים או, לה עם קובוץ קוראים או. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, או. לה עם חיריק קוראים אי. ה, קוראים בכל הצלילים. לקרוא אה, כולם יכולים.